לאוזן, להתראה מאוד מאוד קצרה, ומבחינתי כבר ככה מסמן על עידן ומה שהוא היה ומה הוא סימן. תראו, אני רוצה רגע לדבר על האירוע היום ומה זה בשבילי ומה זה הסיפור הזה. אחר כך אני אדבר עוד כמה דברים על יום הזיכרון. לאחר מכן השתדלנו להביא חבר'ה מכל מיני נקודות של עידן בחיים, חברים מהבית, חברים מהבית שאחרי זה גם היו בצבא, חברים מהצבא, המפקד האישי שלו פה, והרס"ב, והסן החפ"א, והמפקד המחלקה שלו עוד רגע הגיע, וכולם יבואו ופשוט ייתנו איזה סיפור, אתם יודעים, משהו. אז נספר על האירוע הזה, זה משהו ככה שגרם לי להבין את כל הסיפור הזה, זה משהו מהצבא וככה זה יתחבר. התחלתי את דרכי ב-890, הייתי שם בעצם מפקד מחלקה, וכחלק מימי הזיכרון היו שולחים אותי לאיזה חלל קבוע כל שנה. הייתי כבר מאז שאני הייתי קצין צעיר, הייתי הולך כל שנה, 3-4 שנים, לאותו מקום, לאותו סיפור, וגם אחרי זה שכבר נהייתי בתפקידים יותר מבוגרים, כל הזמן שלחו אותי פשוט לאותו הקבר. הייתי מגיע, משפחת קירשנבאום, הייתי בא, מדבר עם אמא, עם פנינה, והייתי שואל אותה, וככה כל פעם מדבר. אחרי כמה שנים, אולי 4 או 5 שנים, פתאום עזרתי קצת אומץ, היא הייתה עושה אירוע כל הזמן של... הייתה כבר מבוגרת, הייתה עושה אירוע שהולכת מבית העלמין, הייתה הולכת למתנס, ואז הרבה פעמים מדברים, כשאני את כל הסיפורים, ידעתי מי עולה לדבר מתי, ואחרי זה כמה שנים שכבר ראיתי אותה בקשר קצת יותר נעים, אז שאלתי אותה, תגיד לי פנינה, אני כבר מבוגרת. למה צריכה? אני באמת שואל, למה עכשיו לא לעשות, במקום כל המאמץ הזה, איזה משהו קטן, אחרי זה בבית עם המשפחה הקרובה, למה לך כל שנה לבוא, לשמוע את אותם הסיפורים מאותם האנשים, דברים לא מתחשים. שאלתי אותה כי הייתי באמת קרוב אליה ורציתי לשמוע, והיא אמרה לי, תשמע, זה שכל שבוע, שכל שנה אני בא ואני שומעת את אותם הסיפורים מאותם האנשים, לפעמים אני רואה קצת פרצופים חדשים ששומעים ומציירים לי איזה, כל אחד יש לו את התמונה של הבן שלי בלי לשבר. ואני הבנתי את זה לגבי היום, תראו, אני יש לי את התמונה של עידן, מה שאני זוכר בראש, וכל אחד, או רוב, והקהל פה יש לו את התמונה של עידן, ולמי שאין את התמונה של עידן, לדעתי היום הסיפורים מהבית ומהצבא ומהאזרחות אחר כך, מהדברים פשוט יחברו איזו תמונה כלשהי, תמונים ש... ועל זה היא אמרה לי פנינה בזמנו, היא אמרה לי, בשבילי כל עוד אנחנו מדברים עליו וכל זה, אז הוא עדיין קיים. ככה זה בשבילי מהערב, גם כל מי שלא יודעים ככה מכיר, אז עם הדברים והסיפורים לדעתי זה יכול קצת להתחבר. הסיפור השני על יום הזיכרון, זה עוד סיפור מהצבא, סליחה שאני מלא אתכם בסיפורים, אבל זה קשור לבחור שהייתי, שהכרתי אותו בקורס קצינים, שמו פז. היינו הולכים אחרי הלוז הקצר בבה"ד 1, התחברנו, היינו אוהבים לשחק כדורסל ביחד, והיינו שנינו גרים בזמנו בצפון, אז היינו נוסעים הרבה ביחד, והיינו חברים טובים. עברו השנים, כל אחד הלך למקום שלו, ופז נהרג ממיתג. ובימים אחר כך, הוא היה בפלחן צנחנים, לימים אחר כך, אחרי כמה שנים פיקדתי על פלחן צנחנים והייתי הולך לבקר את אורי, אבא שלו, ואת רחל, הייתי הולך לבקר אותם, שומר איתם גם על קשר, אבל בבתי עלמין ביום הזיכרון הייתי הולך אליהם באופן קבוע. אחד מהפעמים שהגעתי לשם, אחרי שכבר הרגשתי גם מנוח עם אורי וגם עזרתי אומץ לשאול אותו, אז אמרתי לו, תגיד לי אורי, איך ביום כזה, כמו יום הזיכרון, איך עוברים יום כזה? איך אתה רואה את האנשים? איך אתה ממשיך? ואז הוא חייך לי איזה חיוך קטן ואמר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך, אני לא אשכח את המילים שלו, הוא אמר לי, אני רוצה להגיד לך שדווקא השבוע הראשון, כולם מגיעים, כולם איתך, אנחנו בסדר. יום הזיכרון, תראה כמה חיילים יש לידך, זה מכיר אותו וזה מכיר אותו, ואנחנו עוברים, מה? התקופה הקשה היא לא ביום הזיכרון והיא לא בשבוע הראשון, זה המילים שלו, התקופה הקשה היא אחר כך הלאה. ואני יצאתי עם הדבר הזה, לא הבנתי איך בשבוע הראשון לא זה, ואחר כך מה זה שממשיכים הלאה, וככה עברו שנים, ונשמח להקריא איזה קטע קטן. סליחה שאני מדבר הרבה פשוט, אני מכריח אתכם, כי אני ארגנתי פה את הזה, אז יש לי אשראי לדבר. אז אני זוכר שאחרי כמה שנים קראתי ספר קצר
שבתוכו יש קטע שפתאום ממש הזכיר לי את השיחה הזאת שלי עם אורי לגבי יום הזיכרון, של שני אחים, זה ספר של מאיר שלם, שאח אחד גר בארצות הברית, אח אחד גר פה, והאח שגר בארץ הוא אח שקול. והשיח ביניהם הוא שיח שאני זוכר אותו, ועוד רגע אני אקרא כמה שורות ממנו, שהוא בעצם אומר לו, אחרי כל הסיפור הזה, זה כמו הדברים של אורי אז שהוא אמר לי, זה לא נגמר, זה כל הזמן ממשיך וממשיך. ברשותכם אני אקרא פה את הקטע הקטן. זה השיחה בין האחים, זה מתחיל ככה. האח השקול מדבר. זה שהם לא סיפרו לי איך הוא נהרג, זה שהייתי צריך לחקור ולבדוק וגלות בעצמי, זה עוד מלא. אבל הניסוח הזה, הנפל במילוי תפקידו הזה, זה מה שמשגע אותי. אז עכשיו הם אומרים לי, זה לא משנה, כל מי שנהרג הוא חלל, לא משנה אם בקרב, או באימונים, או בתאונה. אני לא צריך אותם את החגיגות שלהם. אני לא בעסק שלהם, ואני לא מתכן את המשחקים שלהם. לא רוצה את האנדרטאות שלהם, ואני לא אתן לאף אחד להשתלט לי על החיים. אתה יודע כמה ימי זיכרון יש למשפחה כזאת? יום הזיכרון של המדינה, יום הזיכרון של החטיבה, יום הזיכרון של היחידה ושל הפיקוד ושל הבית ספר ושל הכפר, שלא נשתעמם אפילו לרגע. וימי הזיכרון שלי, מה איתם? יום שהוא נולד, יום שהוא נפל, יום שראיתי אותו בפעם האחרונה. ומה עם רגע הזיכרון הזה שאתה עובר על ידי שהוא נפל ממנו שהוא היה בן 6, ודקת הדומייה שאתה רואה ברחוב מישהו בלונדיני כמוהו, והמקומות, כמה שזה נדוש וכמה שזה נורא. זה גם האנדרטה של הכפר, באנדרטה של החטיבה, באנדרטה של הפיקוד, וגלה את פה וגלה את שם, והלוח זיכרון בבית ספר, חוץ מזה שאת המקום ששם הוא נהרג, שבארץ הזו, אף פעם זה לא רחוק מדי מהבית. והמקום שלו ליד השולחן, וכשעורכים את השולחן, אתה תמיד חושב גם לשים לו צלחת, וכששואלים אותך במשרד ממשלתי, כמה ילדים יש לך, מה לענות, 2 או 3? די יעקב, אתה מגזים, אומר לו אח שלו. מה אתה בכלל יודע מה אני מגזים? כשאמריקה הגדולה שלך עושה מלחמות, זה רחוק. הבנים שלכם לא נהרגים ליד הבית, פה הכל כל כך קרוב, כל כך צפוף. הפרידות אף פעם לתמיד, המלחמות מלחמות של שכנים, רואים ושומעים מהבית את האשם ואת הצעקות, אחד על השני החיים והמתים. הכל בטווח היד ועין. וכל מי שנהרג, נהרג במרחק של 2-3 מהבית, מקסימום 4. אז נוסעים לשם, נוסעים לראות את הנוף האחרון שילד שחרה, את האדמה האחרונה שעליה הוא שכב, ופתאום אתה מבין את העניין הזה של אדם שצועק, לא רק מבין אלא שומע. זה ככה חיבר לי את מה שאמר לי האבא לגבי זה, שבאמת זה בכל זמן וכל מקום. ולבסוף, אני זוכר שהוא אמר לי, ובזה אני מסיים, אני מבטיח, שהוא אמר לי שבזמן הזה של השבוע הראשון שכולם מגיעים, ובמילותיו הוא, ואני לא אשכח את המילים שהוא אמר לי, הוא אמר לי, שם דווקא בשבוע הזה, זה השבוע שאתה מרגיש שאתה יותר מוגן, אתה מרגיש באיזשהו צורך כזה או אחר, דווקא לנחם את מי שעומד מולך ולהגן בעצם, ובסופו של דבר מה שאתה רוצה זה להישאר ולהתחיל לעבור את זה הלאה. וכמו שלכל דבר יש לי חיבור, אז חיבור משונה, זה שיר ששמעתי אחרי כמה שנים, שנקרא אבות ובנים של אביעד ארבנאי, שבעצם לדעתי לפחות מהפירוש שלי, בסוף אומר הכותב, יודעים, השבוע הזה שבזמן ההתחלתי שכולם ביחד, הוא עובר ואחר כך תנו לנו עכשיו את הזה, וזהו, נשמע עכשיו את השיר.